מקום עשירי. מקום תשיעי. צריך שוחמן להעיף את הכדור הזה מאתיופי ללדי, שככה מסיימים. מקום שמיני. עוד חטיפה, עוד חטיפה. מקום שביעי. מקום שישי. וקולע! ג'ייסון סיגר שם בפנים. מקום חמישי. מקום רביעי. מקום שלישי. מקום שני. מקום ראשון. מי שעונה זה מקשיב. אבל יש לך חשובה של ווטסון. שתי שניות, שנייה האחרונה, אמיתי לשלשה. יש לו אותה! קיל אמיתי!